פורשים בשיא, וברוכים הבאים להיות פרק של פורשים בשיא, פרק מספר 118, ערב טוב לרבי. רציתי להגיד 100 פעמים חי, אבל זה 100 וחי. יפה. אווירה נוחנה, מלך. עם ישראל חי. מה העניינים? איך עבר השבוע? בסדר, אתה יודע, די רגיל, עבודה כאלה, שגרתי. אנחנו, אתה יודע, חוזרים למסלול החיים, פחות או יותר, על אף המצב. על אף המצב ש... אנחנו בסימני שאלה כרגע, מה קורה, לא קורה, כן קורה, עסקאות, לא עסקאות, לפה ולפה ולפה. מלא חדשות, הספורט, מלא דיבורים. לגבי הספורט, באותו מתחיל הליגה הלאומית, ליגת העל וכל הקשקושיאדה. מה אתה מתרגש? נבוכה לדפים? יש פה איזה פרט שרציתי לדבר פה עם uh, לביא. דבר אליי. תרים את הדפים uh, תוך כדי, כן. Uh, זה הנושא שאבירן uh, קצת פחות אוהב להתעסק בו, אבל uh, שמעתי שלפני איזה אתמול, שלשום, שכמה ימים, אחד uh, uh, מהגופות שמצאו. הייתה איזה אחת שהייתה ב...שוברים שתיקה, או בצלם, אתה בטח מכיר את הסיפור, נכון? אני מתאר עצמי. אני, אני שמעתי משהו, לא התעמקתי. אה, אני שומע בצלם את כל הדברים האלה, אני לא... אני מתעלם. אמת. אנחנו... תשמע, אנחנו בתור יהודי, אני לא מאחל לאף אחד שום דבר רע. שמעתי גם את המילים שאמרה רבקה מיכאלי, אני מנחש שגם אתה שמעת. נכון. ]ך. ואני גם לה לא, לא מאחל שום דבר רע. אני רק אומר, שלדעתי, בגלל אנשים כאלה, אנחנו באמת נמצאים במצב הזה. וגם רבקה מיכאלי, וגם כל האנשים האלה שנמצאים בבצלם ובכל המקומות האלה, אם הם היו נסגרים בחדר סגור, או באיזה אי בודד, עם ימני קיצוני לצורך העניין, או עם פלסטינאי, אז הימני קיצוני במקסימום היה מקלל, או לא יודע מה היה קורה, אבל להרוג, הוא לא היה רוצה להרוג, הוא לא היה עושה דבר כזה, כי אנחנו רוצים ליהנות, לחוות, לצאת, להתאהב, לטוס, לעשות דברים, והם, יימח שמם, אתה, אתה, אתה רואה בדיוק מה הם עושים, אתה את בדיוק מה הם עשו. אז אני רק אומר, אנחנו קצת שונים בדעותינו, בכלל, בכללי, אבל אני רק אומר שעכשיו יש כאילו קטע כזה, שכאילו גם השמאל ה... לצורך העניין, נגיד תמיד היו מדברים על האוהדי בית"ר, על הלה פמיליה, על... על ההתנהגות שלהם וזה, ופתאום היום זה כאילו נהיה בסדר, כאילו הם, כאילו מקבלים אותם זה, יותר. זה לא, זה לא שהשמאל התפקח, ואני לא מציג את עצמי כשמאל, איני, אני או ימני, בא... אבל... עיניי זה גם צביעות. אני, לא, אני לא חושב שזה משהו שהתפקח. אבל אה, לא חושב שיש פה עניין של שמאל או ימין, אלא באמת שאנשים יתפכחו. זה אומר לך שהם שינו את דעתם לגבי, לצורך העניין, שתי מדינות לשני עמים? לא יודע, לא, לא מאמין בזה, אבל כרגע כולם נמצאים באיזשהו סוג של... אה, אפילו לא פוסט-טראומה, כי אנחנו בטראומה עדיין. טראומה, כאילו. ויש כל מיני עשבים כאלה שמדברים שטויות, כמו רבקה ומיכאלי, כמו הרבה אנשים אחרים, ו... ראיתי היום, לא זוכר איפה ברשת. לא נתפס ו... בעיניי שאפשר ש... לדבר בזמן מלחמה, בזמן טבח כזה גדול, ולהגיד על, ה... על המדינה שאתה חי בה, מתפרנס בה, מקבל את כל הזכויות בה, וככה להשתין על עליה בקשת. אתה האייקון של המדינה הזאת. ובמיוחד. במיוחד. אה, שוב, אני אגיד לך, אגיד לך את האמת, כאילו, לא, אתה יודע, בסוף, כבן אדם, אני מדבר על עצמי כבן אדם, לא נעים לי לראות ילדים עזתים נהרגים, לא נעים לי כבן אדם, לא רוצה, אבל לא... כישראלי וכיהודי, ממש לא אכפת לי מה קורה אליהם. אין, אין, אין לי ספק. אל, אל, אני מסתכל על זה, אתה יודע, משתי נקודות מבט, אבל נקודת מבט האישית שלי, של אבי, זה מה שמעניין אותי כרגע, ולא הנקודת מבט ההומאנית. אני אגיד מה שאבירן תמיד אומר לי, הוא לוחץ עליי באוזנייה! מספיק עם השטויות. לא יודע על מה דיברתם, אבל בסדר. בוקר טוב לאבירן. אנחנו רוצים לדבר על מה שאנחנו הכי אוהבים לעשות, ולדבר ולקשקש ולחפור, שזה ספורט. אנחנו לא אוהבים לעשות ספורט חוץ מאבירן. זה נכון. באמת בן אדם ספורטיבי, הכל הוא עושה שחייה, כדורסל, כדורגל. כל היום הוא עושה לי מתי טניס, מתי טניס, גמר אותי. אתה מבין? בן אדם לא ספורטאי, למי אני פונה? טוב, אני העברתי טיפה את הזמן, אני הבנתי שאין לכם שיא שבועי, אז אמרתי, נתחיל במשהו טיפ-טיפה שונה. בינתיים נחשוב על משהו. בינתיים אולי תחשבו על משהו, אז אני אתחיל. יאללה. יש היום ישראל נגד שווייץ. וכמובן, אחרי הדקה דומיה שתהיה בהתחלה, בדקה השביעית אמורים שחקנים להוציא את הכדור לחוץ. וללכת לקהל, נכון? אמור להיות משהו כמו אלפיים צופים. זה ההרכה שכולם אמורים להוציא פוסטרים של החטופים. שרובם הגדול של ה... זה ילדים מפונים מהעוטף שהטיסו אותם במימון ותרומות. אמת, אמת, אמת. וגם כל מיני יהודים שחיים מהינגריה וכל מיני כאלה שהגיעו למשחק. זה הולך להיות רגע מאוד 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 מרגש. <imitation> רק, <imitation> אני רק מקווה שהקהל הנגדי, מי שיגיע משוויץ או וואטאבר, מדינות אחרות, לא, לא ישרקו בולט. <imitation> לא מעניין אותי. שידעו לכבד. שיקפצו לי, לא מעניין אותי. שידעו גם האחרים לכבד את, את דברים שעושים, כי אחרת שלא יצפו בעולם שאנחנו לא נכבד. <imitation> בנימה הזאת, אבירן אוחנה ששבועי. בקטנה. בקטנה? אני אפתיע אותך. מדבר בקטנה על טניס. שאתה יודע, יש עכשיו טורניר גמר הסבב. הרבה זמן דיברנו על טניס. טניס. כן. הופה, טניס זה טוב. אז יש טורניר גמר הסבב אצל הגברים, ואתמול היה ג'וקוביץ', הפסיד... משהו ל... איטליה? כן, הפסיד ליאניק זינר, זה קורה בטורינו באיטליה. נכון. כל הקהל שם שרק בוז צורם לאורך כל המשחק לג'וקוביץ'. מן הסתם גם כי נס. מה לעשות מתמודד מולו איטלקי mm -hmm. וזינר פעם ראשונה מצליח לנצח את, את הסרבי ואולי זה אתה יודע כל פעם אנחנו אומרים שמישהו בא ומצליח לנצח כמו על קארס בזמנו אנחנו לא אומרים, אנחנו לא אמרנו אולי אולי זה יהיה איזה שידרו קדימה כנראה שזה לא מה שיקרה אבל ג'וקוביץ על שהפסיד הבטיח עוד סיום עוד עונה סוגר עוד עונה כמדורג ראשון בעולם כי הוא רשמית והוא לא יושב את לנצח ראשון, אתה יודע הוא בכל זאת מתבגר. הוא כן, מתבגר, אבל, אבל גם אבל ראינו את המתבגרים עדיין... לפניו את נדל ופדרר מהדור שלו שעדיין החזיקו בצמרת. בסופו של דבר אני אומר אני לא מחובביו של ג'וקוביץ זה ידוע אבל מעריך אותו אינסוף. אני הייתי בטוח שהשיא שבועי שלך יהיה זה שהבאתי לך מים ענבים היום. <laughs> היום פרגנת לי אה? היום כן. קיבלתי מים ענבים, אני מסודר, תראה איזה נינוח, אני, אני... כשאתה מביא לי את האפרסק, אני פחות... אני ב... יודע, ב... אני שמתי לב לעניין. איפה הענבים? אני אמשיך... להביא שיא שבועי. אני ממשיך איתך בשבועות הקודמים של קהלים בגרמניה, שוורדר ברמן ממשיכה באמת. לדעתי, וורדר ברמן היה לה 3 מיליון אוהדים בעולם, 3 מיליון, יש לה היום 50. אני מגזים כמובן, אבל אני מוסיף להם כל הזמן, אני רואה ברשתות. דברים שהם עושים אפילו אתה יודע בדרך כלל דורטמונד אתה שומע אולי חשבת ביירן אייקס ורדר ברמן הקבוצה שהייתה שהי, הכי לא מזוהה אי פעם עם, עם ישראל לדעתי היא הכי הכי היום מזוהה בתור קבוצה ישראלית אתה מבחינתנו. עכשיו אוהד שלה כאילו? אני אהבתי אותם גם לפני מהתקופה של דייגו. הם ירוקים וקלוזה. נכון, הם גם ירוקים. ו... רע, ו... נכון, ו... ואם אנחנו נמשיך בקו הזה אז דקת דומייה שהיה למכבי חיפה מול ויאריאל, כן. זה היה יום אחרי שהקלטנו את הפרק, נכון. שני שחקנים ממוצא ערבי בוויאריאל לא עלו, ברור. והיום וופא מוציאה הודעה למה אתם מתייחסים רק לצד הישראלי ולא גם לצד השני, אז וופא אין צד שני יש רק צד אחד וזה הצד הישראלי, שתשחק קבוצה פלסטינית שיעשו לעצמם דקת דומייה משלהם. אנחנו כרגע ישראל אנחנו מייצגים את ישראל ומכבי חיפה מייצגת את מדינת ישראל את מכבי חיפה את היהודים בעולם אבל לא את לא את העזתים ובטח לא את יהודה ושומרון. רגע ת, תסביר לי הם התלוננו על זה כאילו כן מי, שואל... מכבי חיפה לא מי התלונן ווא, ואיפה, התלונ... לא, חיפה? ואיפה... לא, מי התלונן על זה ששני השחקנים האלה לא עמד, לא עמדו 아, אף אחד לא התלונן על זה אבל ואיפה... ואיפה התלוננה למה עשית למה הזכרתם בדקה דומיה רק את ישראל. מעניין למה כי אנחנו ישראלים אבל מה איפה מופתעים, מופתעים? הרי הם זה שהיא הכל, הכל עובר דרכם בעת, בעת. בעת. באתרים אצלנו היה רשום מביא שתי שחקנים של וי אריאל לא יותר, הת... הם לקחו זה... מפה ולקחו משם והוציאו את ההודעה. הם לקחו בעיקר מזה שלא ש... שלא הזכירו לא דיברו על השחקנים של וי אריאל. בסדר אני חושב שדיברנו על זה כבר על ה... לא נפצעו עדיין. אה כל ההתייחסות הזאת אני הייתי בטוח שיא שבועי תגיד על הארבע ארבע המטורף של סיטי נגד נגד נגיד את זה לאייטם נגיד את זה לסוף. בסדר תשמע אתה כל הזמן באמת להביא וממשיך בקו הזה של להזכיר באמת כל הנושא של בין אם זה הזדהות גינוי איך שתקרא לזה. שוב אני אגיד כל שבוע אותו דבר ממש לא אכפת לי מה אנשים אחרים חושבים לגמרי לגמרי אבל יש הרבה שחושבים כמוהו. גם הצד הזה צריך להאמר. זה בסדר, בגלל זה זה השיא הצד... שלו, בגלל זה, הצד... זה אני מביא אותו לפה. <laughs> מה, מה <laughs> זה הצד הזה שצריך להמר? לא זאת אומרת יש גם אנשים שרוצים לר... לשמוע את הגינוי ואת כל הדברים האלה ויש כאלה שזה פחות מעניין אותם. כן, כמוך 아, כמו שאתה אומר שזה אלא. כאילו יש לך זה, יש זה... ערך לדבר הזה מבחינתך נכון כי אני, אני, אני רואה את זה ובגלל זה אתה נותן לי את זה רק בשיא שבוי ולא באייטם שלם. <laughs> <laughs> שלם. <laughs> אתה רוצה אייטם שלם לא, פעם הבאה לא, אני לא אראה לא, לך. לא, לא. לא. אין, אין לנו יותר מדי אייטמים לא. אפשר. בזמן הזה אני אצא לעשן. אתה יכול גם פה סגרתי את החוזה עם רז. כן כן, אתה יכול גם פה. פתחת חוזה עם אופציה לעוד שנתיים. שלנו נבחרת ישראל דיברנו פעם שאללה. לא כמה שלנו. דיברנו וכמה קיווינו וכמה רצינו ו... וכמה קרה בום מה טרח שבדי... הבלון התפוצץ הבלון נקרא. הבלון נקרא. לא, לא נקרא הילדה הבלון. הילדה שלי מאוד הוא אוהבת את הספר הוא הזה. הוא ספר הוא נהדר זה הספר היחידי לדעתי שקראתי בחיים יחד עם טיר הסחם והספר של אייל ברקוביץ' על זה כוסם. יפה. שלושת הספרים שקראתי בחיי. הלבי, ש... להביא חושב לעצמו ש... מה הוא מבלבל את המוח שלושה יותר ממה <laughs> שאני קראתי בחיי אה, <laughs> נבחרת ישראל <laughs> נגד כל לא, סוף לא הגענו לא, ולא לא, ו... לא, התפוצץ הבלון נתקעו בד... בבוץ נתקעו בבוץ אז נכון המגרש היה נוראי אבל גם הנבחרת מנגד שיחקה באותו נכון? באותו, בא, באותו מגרש נכון לא שיחקנו <laughs> לא שיחקנו חודש חודש וחצי הרבה לא שחקנים היו בלי כושר אבל לא מצדיק בואו נו משהו מלחמה טירוף רעל בעיניים. מצב אחד בעיטה לשער רמב"כ בעיטה לשער במשחק למה לא יכול להיות בעיטה לשער מול מי שיחקנו כבר. לחכות 88 דקות בשביל לראות כדור אחד שהולך לעבר השער. נגד מי שיחקת כבר איזה עריות וכמה מצבים הם הגיעו למה ככה איך קרה לביא איך קרה איך קרה תשמע אני חושב שהשחקנים הטכניים שלנו אם זה גלוך אם זה קינדה. לא יכולים לבוא לידי ביטוי במגרש הזה שזה הגיוני זה לגיטימי נכון אבל תעשה התאמה איפה המאמן בובה הזה שנמצא שם על הקווים אל תגיד בובה הוא בובה של יוסי בנימון מבחינתי. לא, אני לא מסכים איתך אני אתך. עדיין לא ראיתי ממנו don't משהו. אתה אוהב <laughs> להסכים. <אני> חוץ <laughs> מהאמירה שאני מוכן לוותר על היורו <laughs> בשביל שיחזירו <laughs> את החטופים לא ראיתי ממנו שום דבר שרלוונטי סליחה לא ראיתי ממנו לא היה כדורגל מבריק בשום משחק בקמפיין אמת. לא זה ולא בא, באומות אמת ועדיין אנחנו נמצאים באילוז'ן שאנחנו יש לנו אמת ר... אבל לא ר... בובה יש לנו רבע כרטיס ביד לזה. אה, הוא בובה כי ערן זהבי חזר לנבחרת אה, בהחלטה שהיא לא שלו. גם אם, גם אם הוא רצה וגם אם הוא לא, זה לא החלטה אם שלו. אם זה היה תלוי בו הוא היה בנבחרת מזמן. נכון בגלל זה, זה לא הייתה החלטה שלו. זה לא, לא משנה זה היה איזה משהו גדול שקרה איך שהוא קרה. בכל מקרה במהלך המשחק שחקנים כמו קינדה וגלוך לא יכולים לבוא לידי ביטוי במגרש הזה סליחה. לא קשור אליהם כבר זה זה אף אחד לא יכול לבוא למה והכוסוברים, והכוסוברים וה... לא והקוסוברים למה לא הקוסוברים לא שחקנים איכותיים שכן באו לידי ביטוי נכון, למה לא אבל הם ידעו לעשות את ורש... מה זה ידעו הם גם משחקים אבל, ששחקים באירופה הם כן היו טובים במגרש הזה אבל, אבל הבינו איך משחקים במגרש הזה אחרי שתי דקות של לשלוח כדורים ארוכים להר אדם זה הזה, נשמע הזה שלהם כמו תרוצים, לא אני... לא אני אומר אני אומר מה היה במגרש אני לא מתרץ אני לא מצדיק אף אחד פה אני אומר שהם הבינו איך לשחק בלזרוק כדורים ארוכים למוריצ'י ושהוא מוריד את הכדור לרשיצה. זה מה שקרה מזה הגיע הגול הגיעו לו עוד הרבה מצבים אחרי זה. אתה יכול להגיד שבצד אחד של המגרש היה יותר בוצי בצד השני בצד, החלפנו צדדים אחר כך. אף אחד לא בא לידי ביטוי כולם נתקעו שם בבוץ באמצע. תראה אני הסתכלתי על המסך אתה יודע שוב בין מה שרואים במסך הביתי שלי לבין מה רואים בדשא זה אחרת לחלוטין. אבל לפחות זה נראה שאתה יודע באזור הקווים אפשר לרוץ ולשחק עוד יותר טוב מהאמצע. למה אתם נתקעים באמצע? אז אין לך שגיב יחזקאל מדקה 15. והכנסת את קניקובסקי שהוא לא שחקן קו לדעתי ומעולם לא יכול להיות נכון אבל ו, ואתה כבר לא משחק עם שחקני קו אז שני את השיטה נכון לא בושה סליחה לא בושה לקחת את דור פרץ ולשים אותו בלם לשלוח את שני המגנים יותר התקפי קדימה כי זה הקו היחידי שיש לך אמת ואוסק... פתרון לא בכלל. וערן זהבי אם אתה כבר רוצה לשחק כמו קוסובו לשנות המערך פחות או יותר ערן זהבי הוא לא השחקן הזה הוא לא החלוצי שקיר. היחיד בהיסטוריה של כדורגל ישראלי שהיה תשע קיר זה היה תומר חמד ואלון מזרחי אולי שהם היו באמת הקיר תוריד את הכדור לשחקן שבא אחריך. למה זה אבי מצוין מזה לא היה לו שום לא הגיע להם כמעט שום לא, כדור נכון, זה לא שהיה פה עכשיו מצבים אני, לא אני אומר שגם גם פעם הוא פעם אחת גם הוא לא היה שם בגלל ה.. אני יודע עזוב לא נכנס לזה כבר עוד פעם תירוצים לפה ולשם אבל הוא לא הגיע לשום מצב. וכבר ש, שאתה יודע שחזן כבר ניסה לשנות אז הוא הכניס את דור תורג'מן בשביל לעשות שני חלוצים. אבל למה שני חלוצים או שתשים את תורג'מן בקו שיהיה לך קצת ריווח למשחק או שתוריד את ערן זהבי להיות קשר אמצע. עכשיו קשר אמצע אני אומר כאילו מטה ממש מתחת לחלוץ אתה יודע על השש עשרה. נכון. וש... כי יש לו מסירה נורא טובה. לא לא רק המסירה יש לו את הדבר הכי חשוב. יש לו את הבעיטה הכי טובה. נכון. מהשש עשרה שים אותו על לשש עשרה שלוש ארבע בעיטות מהשש עשרה ואחד מהם תיכנס לפחות אחת תהיה במסגרת שתיים בקורה לא יודע משהו אבל. כאילו המאמן שוב בובה, תסתכל ולא רק לא. אני שומע את לביא לו. פה מדבר ומדבר ומדבר והרבה נוסחאות יש לו תוריד את ערן זהב וטיפה סימדור פרץ בלם. ואני לא מבין בכדורגל. נשמעים מאוד הגיוניים וטובים הייתי אומר. מה בוא בוא תגידי מה קרה לנו במשחק הזה. ולמה באמת לא היה שפן מהכובע איזה משהו טיפה לשנות כי הרי מחצית הייתה כל כך גרועה. גם החילופים מהבית. שמחצית שלי הייתה לא פחות גרועה. לפחות רבע שעה 20 דקות טובות משהו. משהו אני, אני מסכים בקטע של השחק של ה... אני לא חושב שהיו שפנים כן לא היו שחקנים גדולים על הספסל לא לש... אבל לשנות... לשנות תוך כדי תנועה תראה את קוסובו כמו שאמרת היא באמת שיחקה כמו שאתה חושב אולי שגם אנחנו היינו צריכים לשחק בהנחה והיה לנו שחקן קיר כזה הם שיחקו על הכדורים הארוכים למוריצ'י ובצדק גם בגלל שהם נבחרת פחות טובה פחות טכניים ויש להם שחקן מטר תשעים וחמש. ב... אתה יודע, בשפיץ, מול שני בלמים שמגיעים לו לכתף פחות או יותר, זה אסטרטגיה נכונה. התמודדו איתו לא רע, אני חייב להגיד, אבל אני אגיד לך מה, אתה רואה שערן זהבי חלוץ בודד על שלושה בלמים, כי הם משחקים עם שלושה בלמים. איזה ערך יש לו? זה אני מסכים כי השיטה לא הייתה נכונה השחקנים אנחנו דיברנו על זה. יש לו ערך אם יהיו עוד שחקנים שידחפו קדימה ויבואו לעזרתו. לבד, אין לו סיכוי. דיברנו בפרק הקודם ובאמת עלו עם ההרכב של שאנחנו כאלה חכמים גדולים זה מה שהיה צפוי שהוא יעלה והוא עלה בהרכב טוב אני חושב שכולנו מסכימים שהוא העלה את השחקנים הכי טובים שקיימים בסגל אבל התגובה. לראות שלא עובד לך משהו וגם אתה אולי אתה טיפה נותן להם חסד לגלוך וכל אלה שהם לא יסתדר להם על הדשא הזה. בוא, שחקן כדורגל אמור לדעת עוד דברים חוץ מלעבור שחקן. ונכון שעל בוץ יותר קשה לקחת כדור ולעבור שחקנים אבל הוא לא אמור לדעת גם למסור אמור לדעת להשתתף בהתקפה אבל להרים היא, כדורים אי אפשר למסור משהו במש... כאילו אני, אני לא ראיתי כלום אני לא ראיתי משחק אגפים לא ראינו בעיטות מרחוק. לא נתת לקוסוברים שום משהו שיאלץ אותם גם הם לחשוב נכון, קצת. נכון, הלכו נכון. הלכו על אותו משחק נכון. שבלוני, חטפו כל כדור, להם לעומת זאת אגב יש בלם אחד לפחות, חזק, גבוה, שאף אחד לא יתמודד איתו שם, גם בכדורים שהרימו. לא היה צריך, אפשר גם לבוא אתה יודע, מרחוק, אפשר לעשות הרבה דברים. הכוח שלנו הוא על הדשא, בדריבל וכן הלאה, בטכניקה. לא היה שום שחקן שעשה קשה. את זה דריבל נכון, איזה, איזה, איזה מהלך, איזה מהלך גדול. לייצר מצב כלום אני בטוח שגם השחקנים האלה שיחקו בתנאים אולי לא כאלה אבל די דומים לא יכול להיות ששחקן אחד ב, ב, בשמש הוא וואו ופתאום שיש קצת בוץ אז הוא אפס הפער פה בין גם, היכולת גם הש, הרגילה לבין זה, זה זה לא מצדיק את זה תשמע זה היה נורא. אני ומודן ראינו את המשחק ביחד. שמע אתה אומר. אנחנו לא ראינו אף מצב, לא ראינו כלום, לא היינו קרובים אפילו להגיע למצב של שוויון. ופה, קוסובו, גם ששני שחקנים, מתוך הארבעה הכי טובים שלהם, בכלל לא היו ב, ב, עם הנבחרת. אז מה, מה נשאר, ואיפה כל, ה, כל הקטע הזה של אנחנו עכשיו עם, ה, עם כל המצב. אחדות. ובאים להילחם, ובאים זה. וואלה, להילחם כנראה. לא מספיק צריך גם יכולת ויכולת לא היה וחזה אני מסכים איתך. צריך, צריך קצת יכולת אבל לדעתי לא הייתה פה לדעתי? תגובה מספיק לא טובה. לא היה פה מספיק לחימה לא היה פה רעל בעיניים. ולא היו פה תגובות נכונות גם אני הרבה מסכים באמת עם מה שלביא אומר כי לזרוק את כל החלוצים האלה שגם הם לא מי יודע מה זה לא חלוצים עכשיו זה תותחים. הופ הופעת בכורה לעידן טוקלומטי בוא הופעת בכורה זה לא שחקן ששמים בהופעת בכורה. לנסות, אבל ברגע שאתה מכניס באמת את כולם ביחד ואין שום שחקן שיכול למסור להם כדור. אין, אין, כלום, לא היה ש... מי שימסור. וגם השחקן שאמור למסור שנכנס אם זה ספורי הוא מסר את זה לשורה 5 כיסא 30. כן. לשם הוא מסר בעיקר. היה צריך לשנות מחצית שנייה כבר היה גם שהוציא גם את מוריצ'י. אתה כבר אתה מפסיד תוציא בלם אחד כבר בוא נשחק יותר למעלה אז הוא הוציא את דסה אבל שים קישור שים משהו שיקשר אתה לא יכול רק לזרוק את הכדורים האלה למעלה אין לך תורן אני אמשיך איתך אני אמשיך איתך הוציא את דסה ומה הוא עשה לקחת קניקובסקי לעשות אותו למגן ימני זה תמיד אני אף פעם לא מבין את הקטע הזה שמוציאים מגן אמיתי ושמים במקומו. שחקן שהוא יותר מלמעלה כמגן. אתה אומר אפשר לוותר פשוט על העמדה. אם אתה רוצה מגן כי, אז כי, תשאיר כי את המגן, כי מה אתה שם שחקן כי אחר? כי מה זה גורם לך בפועל? מה הוא יותר התקפי? מה, מה הוא יעשה כבר מעמדה של מגן? זה גורם לך שהקשרים הנוספים, אבו פאני וספורי, צריכים עכשיו לתת דגש יותר על הצד הזה. עכשיו... במקום להתרכז בעבודה של לנסות ל... ו... להשוות את ו... המשחק, הם ו... צריכים לשחק אחורה בשביל לחפות על קניקובסקי, נכון. וזה בדיוק הטעות. מגן, מה הכנסת במקום המגן דסה מה הכנסת היה לך חכימי על הספסל שירוץ ישרוף חתקה מה אתה כבר מחליף ביניהם זה מה זה נותן האמת שזה היה באמת חילוף מאוד מאוד מיותר להוציא מגן מיותר מאוד. לא הוא גם הכניס חלוץ שלדעתי טוקלומטי נגע פעמיים בכדור ברבע שעה הזאת שהוא שיחק. כל המחליפים מי שנכנס שנכנסים זה תורג'מאנים זה טוקלובטים <אז> כולם לא, הם היו הם חלשים חלשים מאוד. אני באמת אני ציפיתי לראות יותר מזהבי אבל שוב לא באשמתו הוא באמת לא קיבל כדורים אפשר להגיד הוא עשה את המקסימום כולם כביכול עשו את המקסימום אבל. המקסימום שלהם פה היה מתחת לכל ביקורת זה היה משחק מי שעשה אחד את המקס... הגרועים של הנבחרת ממה שאני זוכר בכל השנים האחרונות בלעד... מי שעשה את המקסימום שלו היה כן. שוער שלנו חד משמעית. זה מילה טובה בלעזר... נכון בלעזר... לקח כדורים יפים. גלאזר היה מצוין אין ספק. הוא, הוא שמר ל... על היכולת שלו. לאלפא לינו מועדות? תביא. מה יש לנו יש לנו את שוויץ יש לנו לפלא את רומניה ואדורה. ופלא... לפלייאוף ליגת האומות. פלייאוף ליגת האומות? לשם. אני חושב ש... אם השחקנים ימשיכו בכושר הזה וכרגע הם לא בכושר אתה יודע זה גם לא זה כוח הנסיבות שלא קשור אליהם באופן כזה או אחר. מה אתה לא... אומר לי פה בעצם מה אני לפי, לפי התסמינים של ההרכב היום זה כולם מחליפים משמע אנחנו עם הפנים לרומניה. תגיד אני... איך, איך יש לנו את הפריבילגיה הזאת בכלל להגיד ללא. שאנחנו מוותרים על משחק מה אנחנו פה ביתרון של, של שלוש נקודות. גם מה על קרה שחקנים לא חודש אני לא, לא, מבין, לא מבין את הקטע הזה. מה מה אני גם לא מבין שחק, למה. שחק, משחק הבא הוא בשבת. כן. יש מספיק זמן לנוח אין לך נסיעות אין לך כלום. יש לך גם חמישה חילופים כאילו. אתה כל היום במלון גם ככה שם אני לא מבין את זה למה לוותר על משחק. אז אני אשאל אתכם שאלה. מי אחראי על ההרכב הזה שעולה היום? ההוא מלמעלה. לא אלוהים. יוסי בניון. יוסי בניון חד משמעית. חד משמעית. אתה זאת אומרת אתה חושב שחזן היה רוצה להיות בהרכב אחר אבל הוא לא יכול כי זה מה שבניון רוצה? חזן לא מחליט על כלום. לא אבל. לא הוא מחליט על כך לדעת לדעתך חזן היה עולה בהרכב אחר כן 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 חזן אתה יודע אני אני כן מקשיב למה שהוא אומר ואיך שהוא מתבטא. הוא כן רוצה לבוא ולשחק ולנצח אבל הוא פוליטיקאי. והוא פוליטיקאי טוב פוליטיקאי ברמת כדורגל הוא פוליטיקאי טוב. הוא, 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 הוא לא צריך גם להיות פוליטיקאי הוא בן אדם אהוב. זהו זה מה שמשחק את טובתו. הוא רוצה, את ל... את הוא רוצה לשמור על זה. ובגלל זה גם לא מבקרים את הנבחרת אם היה פה מאמן זר אני אומר לך אם היה מאמן זר עומד על הקווים עכשיו במקום חזן היו. אני לא אגיד את המילה בתקופה הזאת אבל היו יורדים עליו קאסח. היו מפטרים אוקיי. אותו בתקשורת. פה אנחנו לא רואים את זה אולי גם בגלל התקופה הזאת שאומרים אנחנו רגע, יותר שנייה, רגועים. איזה מילה רצית להגיד? שנייה אה, המאזינים יש לכם שלושה ניחושים הזוכה בפרס מתנת בורק לא תמשיך אז <laughs> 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 אני אומר היו. צולבים אותו כרגע לא עושים את זה כי באמת הוא אהוב הוא נחמד צולבים זה בסדר זה של הנוצרים הוא נחמד הוא אחלה הוא ג'נטלמן הוא גבר הוא הרבה אתה יודע בעד כל העניין הזה עכשיו עם ישראל עם כל מה שקורה והוא מאוד פימפם את זה ומדבר יפה והדעת, תכלס אבל כדורגל אני מסכים שוב עם לביא תמיד אני מסכים איתו זה לא טוב העניין הזה בכללי אתה חמש שאני מסכים איתי אני מסכים איתו שבאמת הוא לדעתי לא קובע יותר מדי. יוסי קובע את הכל וזה שהם זה לא משנה אגב מי אבל כי פה אין עניין של שחקן כזה או אחר יש פה החלטה שאתה מבין שוויתרו על המשחק הזה ואני לא מצליח להבין למה למה שוויץ סיימה בשלושת המשחקים האחרונים בתיקו. כמעט הפסידה לאנדורה למה שאתה גם לא תצטרך, תוציאו ועכשיו אין לך תירוץ של מגרש. אין לך תירוץ של בוץ יש ודיר לה, חזירים יש זהו. להם מגרש נהדר אני ראיתי תמונות של הדשא היום והדשא הזה לא נופל מאף דשא בליגת העל. מגרש מצוין זה, זה באקדמיה של פושקש פוש, פוש ואני ראיתי היום <laughs> תמונות לא באמת ראיתי היום תמונות של, ה, של המגרש הזה. באקדמיה <laughs> של פושקש? Okay. באקדמיה שלו. Okay. <laughs> <laughs> זה, זה נראה איצטדיון. <laughs> אני חושב שזה לוקסוס אותו. גדול מדי חבל אני, אני לא חושב שאנחנו פה נצליח להוציא נקודות בכל מקרה מן הסתם אנחנו לא פיבוריטים מול שווייץ. אבל אם אתה זורק את המשחק הזה לפח מה זה אומר זה אומר שאתה בונה על זה בוודאות שתנצח את רומניה ואת, ואת ואתה בונה על זה שגם שוויץ תנצח את רומניה ועד את שוויץ תה, כבר שוויץ תהיה 100% בפנים במשחק האחרון כן, וכבר. אבל בהנחה וניצחת אני היום. לא מבין את הקטע הזה או שאני סליחה או שאני מטומטם ולא מצליח לקרוא את המפה או... או שאנשים שהחליטו את זה אני לא אגיד שהם מטומטמים אבל לא ברור לי מה עובר להם בראש לא ברור לי בכלל מה עובר בראש. אני לא יודע מה, <שמע> מה אנחנו, מה להגיד אנחנו על זה. עם 11 נקודות ורומניה עם 16 עכשיו אתה מנצח 2 אתה עם 17 ושוויץ מנצחת את רומניה ו... ולא, ולא מנצחת היום כי אנחנו ננצח אמרתי אז היא תהיה עם 18 סבבה יופי זה זה נשמע אחלה אבל זה לא יקרה אתה מבין למה זה לא יקרה כי אתה בא אתה אומר אני מוותר על זה בשביל המשחק הזה אתה יודע מה קורה בדרך כלל שמאמנים באים לשחק על תוצאה או באים על זה. הם אוכלים אותה. לפי השמועות uh, חליילי, טוקלומטי uh, וטורג'מן פחות? בהרכב yeah. של הנבחרת האולימפית נגד ג'וויץ, פחות okay. או יותר. ההתקפה. לא דיברנו okay. על 7, 8, 9, 10 נקודות, למה לוותר על משחק כדורגל, למה? לא, אני באמת לא יודע אני שואל אותך יש לכם אתם מבינים אולי רואים את זה אחרת ממני אני לא יודע אני אני לא ברור באמת... למי בונה פה על רומניה לא ניצחת אי, את קוסובו אם היית מנצח את קוסובו את... הייתי אחר. יכול להבין את וגם, את, אחר וגם, אחר את, וגם, וגם את רומניה שם, לא ניצחת רק בזכות הברקה של גלוך. שמע שמעתי את היינו קצת אה... יותר טובים עד שמעתי את, את מורת יקין המאמן של שוויץ מאוד אהבתי את הרעיון שלו היה ג'נטלמן דיבר ספר הרבה זמן לא נהניתי לשמוע ככה מאמן. דיבר יפה והכל ושאלו אותו, שחצקי שאל אותו שם, אמר לו שיחקת נגד רומניה, שיחקת נגד ישראל, מי לדעתך טובה יותר? הוא אמר ישראל נבחרת uh, יותר טובה מרומניה, והחמיא וטכנים, שחקנים טכניים, מעניינת פה, שם. עכשיו אני אומר, אוקיי, אם בוא נגיד ואנחנו, הוא מבין כדורגל קצת והוא לא סתם מפרגן לנו בגלל המלחמה. כן. אז אתה, אז אני לא יודע, אולי שמעו את הרעיון הזה שלו ואמרו אנחנו יותר טובים אז בואו נפסיד לשוויץ, בואו ננצח את רומניה, מי קבע בכלל שאנחנו ננצח איזה הוכחות הבאנו לעצמנו בשנים האחרונות שאנחנו יודעים לנצח ברגע האמת לא עשינו את זה. לא עשינו את זה בכלל. רגע אולי בגלל זה אולי בגלל זה כי ברגע האמת להזכיר לך שתורג'מן וטוקלומטי וחלילי ברגע האמת הביאו הישגים בקיץ האחרון אולי על זה הם בונים אני לא רק חבל שהמאמן זה לא אופיר חיים אני לא הייתי בונה על זה נכון את אנדורה תנצח בסוף אבל עדיין אני אנחנו. בטוחים שאם היינו עושים ארבע נקודות משני המשחקים עם שווייץ זה רומניה היינו על הסוס. במצב הזה יש לך גם יש לא חג... רואה את זה קורה יש גם את הסיכוי הזה שלצורך העניין. אתה מנצח את רומניה אבל רומניה עושה תיקו עם שווייץ ואז אתה תהיה בהפרש נקודות הפרש שערים על נקודות לא נכנס מתמטית באמת אם זה אופציונלי ובהפרש שערים רומניה יותר טובה ממך נקודה סוף פסוק אין סיכוי היא בפלוס תשע אתה במינוס אחד אתה צריך להפקיע עשרה שערים בשלושה משחקים לא יקרה בשביל לעקוף אותנו באמת אתה לא אני אקח אותך ל2006. שהיינו על הפרש שערים בקמפיין הבלתי נשכח של אברהם גרנט ישראל שוויץ. קמפיין לתיקו. אברהם גרנט בן עיון ישראל שוויץ. מורת יקין היה שם גם. גם אח שלו רק כאן. נכון. היינו צריכים ניצחון בהפרש שערים גבוה על סן מרינו לדעתי או איי פארו אחת מה, סן בנדטו אולי, אחת מהם נבחרת אי כלשהי. ניצחנו איזה 1 או 2-0.אג נורא ואיום. אנחנו בונים על הפרש אנחנו לא אנחנו לא זוכרים את זה אנחנו לא אנחנו לא שם אני הייתי מאוד אופטימי דיברנו על זה והייתי מאוד אופטימי בדרך כלל לא אופטימי עם הנבחרת משהו גם בגלל המצב וגם בגלל זהבי שחזר זה נסח בי אופטימיות וזה פשוט. התרסק לי מול העיניים המשחק הזה פשוט הוציא את כל האוויר. ועם כל זה היום ישראל חמש שלוש על שווייץ כזה נכון? אם ישראל בחול? מנצחת היום וזה שכחו מכל מה שאמרנו. שכחו מכל לא מה שאמרנו. הפרק גנוז. הכל אה, בדיעבד. הכל בדיעבד אמן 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 וישראל ינצחו עוד קצת משהו על הבתים האחרים או להביא אתה רוצה קצת לדסקס. יש לנו בבית איי את ספרד וסקוטלנד עם 15 נקודות כל אחת מאבק על המקום הראשון ברמת העיקרון כן כי שתיהן כבר העפילו נכון יש לנו את הבית של צרפת והולנד שצרפת כבר מזמן מזמן עלתה והולנד ויוון נלחמות על. אני מקווה שזה תהיה הולנד ולא יוון כן כי שתי אנחנו שתיים 12 נקודות אנחנו לא אוהבים את היוון. יש את הבית של החבר שלנו אבירן אה, איטליאנו אנגליה שכבר אה, פעילה אנ... אה, תפיל כנראה לא, פעילה. צחונך... כן פעילה ויש לנו את אוקראינה ואיטליה שיאבקו על המקום שאיטליה איטליה משחק חסר ו... נגד ו... מקדוניה שדפקה את האיטלקים ב... נכון. לפני המונדיאל האחרון נכון. בהצלבה שבופון בכה בסוף. <אח> ויש לנו את הבית של טורקיה רגע, שגם הבטיחה את העלייה נזכיר, נ... נזכיר <אח> שאוקראינה <אח> גם היא לא מעפילה מהבית יש לה את ליגת האומות כמונו נכון. <אח> אז יש לנו מאבק בין ווילס לקרואטיה שתיהן עם עשר נקודות זה מאוד מפתיע שקרואטיה פה חשבתי שזה עם ראשונה היא, היא בקרב מול ווילס נכון נכון ואת נכון. ואתה יודע גם קרואטיה גם גם, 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 גם קרואטיה וגם ווילס הם כאילו נבחרות בסוף הדרך שלהם נכון יודע, אבל הרבה שחקנים כבר מאוד מאוד טור, מבוגרים טורקיה, טורקיה מזה הרבה שנים שלא הייתה בטורניר גדול לדעתי נכון פילה חזרה. <אף> בבית של אלבניה אלבניה הראשונה ביחד עם uh, צ'כיה ופולין שנאבקות על המקום השני <אף> אולי גם בקונסטלציה uh, מצויימת יש עוד סיכוי להיות מקום ראשון אבל הרבה זמן לא ראית בית הבית כזה אפור. <laughs> זה, זה נכון, זה, פולין צ'כיה ואלבניה זה בית מזרח אירופאי הדבר וגם הזה, וגם מולדובה עם סיכוי לא רע בזכות ניקולסקו שפשוט אה? פנטסטי. <laughs> ניקולסקו כן שהוא מלך השערים של המדינה פולין תהיה בחוץ בסוף זה אתה יודע זה לבנדובסקי פורש מהנבחרת. כרגע בנבנתי. כלום לא תלוי בה כי היא מקום שלישי משחק יותר נכון צ'כיה ואלבניה. נכון וזה אתה יודע פולין לא בטורניר גדול אני לא זוכר מתי, מתי זה קרה אולי יורו 2000 או 2004. אולי עדיף שהיא לא תהיה כי אף פעם היא לא עושה כלום. יש גם מלחמה בין בלגיה לבין אוסטריה, על המקום אל תגיד מלחמה בימים האלה זה נכון כן, שתיהם עלו עלו. אבל שתיהם עלו אז זה לא זה נטו בשביל היוקרה נראה לי נכון בדיוק. וזהו אני יודע הונגריה סרביה גם הם כנראה הבטיחו את ה... אתה יודע שבבית של סרביה ומונטנגרו יש סרביה ומונטנגרו וגם סרביה ומונטנגרו בנפרד זה כאילו סרביה ומונטנגרו הייתו פעם מדינה אחת ועכשיו הם בנפרד באותו... מה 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 עושות. חסר גם את קוסובו בבית. האמת לא הבנתי כלום. זה כמו שיש תל אביב תל אביב השלום. אז יש סרביה וסרביה ומונטנגרו. יש גם את הבית של פורטוגל, שהיא פשוט הבי... מושלמת <laughs> עם 24 נקודות. בית מופרע מבחינת פורטוגל. מאוד לא מרתק, אולי אם ליכטנשטיין תצליח, תצליח זה. לא, אבל תראה את לוקסמבורג, לוקסמבורג נושפת, לוקס... לא, היא לא תצליח. לוקסמבורג יש לוקסלבורג. לה גם לדעתי כרטיס מהאומות. מהאומות, כן. הייתי נותן לה כרטיס חינם. ואיפה איסטנד שבהם התלהבנו מהם לפני איזה עשור כזה, פחות ובוסניה. בוס ניה גם, בוס ניה אחרי שאליגות מנתניהם 3-0 וסמי דבר. לפני שאני עובר לליגה הכי מעניינת בעולם, משהו על הליגה הלאומית שחוזרת ביום שישי הקרוב, שבוע אחרי זה גם חוזר לנו הכדורסל וליגת העל בכדורגל, כן כן חוזרים זה כבר רשמי. כמובן עם המתווה שמיקי זוהר הכין, מן הסתם בלי קהל, איפה עוד ישוחק כל משחק אנחנו יודעים בוודאות, אנחנו יודעים כן אנחנו יודעים איפה לא, איפה לא אמרו בוודאות אשדוד. באר שבע לא, אשדוד לא, באר שבע כן, באר שבע כן, אשדוד היחידי שלו, אולי יש עוד אחד שפספסתי, והצפון אם קריית שמונה שחק בנתניה, נכון, קריית שמונה, זה ליגה לאומית, כן, אולי נוף גליל בסיטואציה כזאת בני ריינה, כאילו אולי בסיטואציה אם החזית קצת יותר תתחמם שם בצפון יוציאו אותה משם, טבריה איפה משחקת גם, בית שאן, זה כל האזור, גם נוף הגליל זה אזור רחוק לגמרי מה... מהאופציה אתה יודע למטחים בצפון. בינתיים לצערנו. אנחנו uh, שמחים על זה שחוזר uh, ליגה לאומית ואחרי זה יחזור מאוד, גם לגת העל. אבל מאוד. אתה יודע טיפה לעומת... טיפה להחזיר שפיות נכון עדיין המצב לא פשוט לא פשוט בכלל בכלל אבל טיפה. לעומת, קצת. לעומת לעומת הקורונה שעוד אתה יודע הרבה עיתונאים מכל מיני גופי תקשורת נכנסו פה חדל סגרו לכולם את כל העניין. רק מי שנוגע בשידור הזה ספציפי זאת אומרת גם עיתונאים אה, שהם אה, נכון עיתונאים לא קשור... אחרים שהם לא עכשיו זכיין אה, שידור או משהו כזה גם לא הם לא מורשים רק מי שהתחנה שמשדרת המשחק בקיצור לא ל... רק הזכיין גם ערוץ הספורט לדעתי וגם אוקיי, באמת, זה מאוד <סיע> מצומצם ברור. אבל שוב זה החלטה טובה שבוע הבא אנחנו מן הסתם נדבר יותר שבוע הבא חוץ מהליגיונרים תתחיל לאסוף לראות מי מהזרים והשחקנים חזרו לארץ לקבוצות איפה החוסרים. זה אני אגיד לך בכדורגל בכדורסל אל תנסה בכלל אתה לא תבין מה הולך שם אתה לא סגור כמה אם יותר עזבו מאשר יותר שחקנים חדשים חתמו. חתמו מלא משהו הזוי לגמרי. אתה לא תצליח לעקוב הזוי לגמרי. לדעתי אף זר לא חזר לא חזר לא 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 חזרו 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 בכדורגל רוב מי שהיה פה היה ואולי קצת טפטפו חזרה אבל אני יודע ממכבי חיפה שחוץ מסק. אף אחד לא חזר לישראל. אבל יחזרו עוד שבוע וחצי בוא נראה פייר קורנו אמר שלא. אין לדעת שישאר שם. צודק. אתה רוצה לעבור לליגה הטובה בעולם? היה לה טוב להביא מי זה מה מה פעם שבוע הוא היה פעיל צ'מפיונס לא היה הוא היה פעיל יותר בזה בעצם ‫-תכף, תכף. הפעם אין פורמולה עוד כמה דקות נסיים ונגיע יודע, ראיתי שידור חוזר של הקרנבל מברזיל. ברזיל נגיע לליגות אירופה עם הארבע ארבע משוגע וכאלה אני רק יודע הסתכלתי על תוצאות כדי שיהיה לי מה להגיד אז ראיתי שהפועל תל אביב הפסידה הפועל תל אביב הפסידה ביורק לפרומיטי של אינן עודין. הייתה מושלמת לפני שני ההפסדים האלה. כן, אבל צריך להגיד שבמשחק הקודם ג'ייקובל לא שיחק, ובמשחק האחרון תומר גינאט לא שיחק, נכון. אז יש להם נסימות מקלות, אבל יורו קאפ זה ליגה מאוד ארוכה, זה לא כמו פעם שהיו בתים, ואז ליגה של עשר קבוצות שם, כולם באותו בית, יש זמן, והרבה עולות. טוב, יורו ליג מכבי תל אביב שיחקה אתמול במגרש הביתי שלה כרגע, בבלגרד, נגד אולימפיאקוס. תשמע, אולימפיאקוס, מחצית הראשונה הייתה הרבה יותר טובה, כבר הובילו ב-15-16 הבדל, מכבי חזרה למשחק. אה, איך אומרים? נתנו למכבי את המשחק ולא היו מוכנים לקחת. לורנזו בראון עם משחק נוראי. קולסון, אני לא יכול לבוא אליו בטענות, תשמע, היה נהדר עד כה הכי טוב במכבי, אבל אתמול באמת היה לו משחק לא טוב. כל הנושא של בולדווין מתחיל לעצבן אותי. למה? כי נמאס. מה מזה שהוא פצוע מזה שהוא לא משחק כל הזמן היה פצוע עד שהוא חזר שיחק 20 25 דקות עכשיו מה יש לו וירוס בבטן פעם לו משהו בתחת מה מה קורה אבל לא ברצינות כאילו מה קורה למה בן אדם לא חוזר לשחק חולה מה הוא אכל משהו לא טוב אבל מה חולה היה פצוע שנה אז מה אסור לו להיות חולה עוד פעם זהו זה כאילו פצוע לכל השנה מכבי מאוד מאוד קשה בלי בולדווין ואני מבין גם שבחמישי הוא כנראה לא יהיה. לא בטוח לא לא משהו פה בטוח משהו פה בטוח שותה הרבה תה וקל בטן עוד כמה דברים ג'ונדי שנה שעברה אהבת את הווירוס בתחת. אני עדיין שם. ג'ונדי זה עובר בספוטיפיי עובר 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 לנו מותר להגיד הכל. ג'ון די שלה שעברה עם עונה נהדרת התקפית לעומת העונה הזאת שהוא בנסיגה גדולה מאוד אבל שהוא משחק הגנה של מכבי נראית הרבה יותר טוב אני מאוד מקווה שקטש גם ישים לב לזה שזה שהוא אמנם לא קולע זה לא אומר שבמשחק הבא הוא ישחק רק שתי דקות מכבי תחטוף 100 נקודות. גם איך זה שדווקא שבולדווין לא משחק אז הוא לא מקבל דקות כאילו זה עוד אה, גארד ברוטציה. קצת מוזר אבל לא תשמע תמיר בלאט. משחק טוב אבל תמיר בלאט שומר בהגנה כמו שאני שומר על לא, כמו שאני שומר כמו שאתה שומר בור. כמו שאתה שומר ביורוליג זה אולי לורנזו. גם תמיר בלאט תמיר בלאט סליחה שזה אין לו מושג כל כך בהגנה יש לו ראיית משחק נהדרת יכול לקלוע כמה צ'קות בהגנה הוא הוא חור לגמרי כאילו עוברים אותו בקלות גם לורנזו הוא לא כל כך טורנט uh, לא לה... אני לא אומר שזה מי יותר מי פחות שניהם בהגנה לא טובים אז אתה אומר ג'ון די הוא עוגן הגנתי למשל. אני מצפה שהוא יקבל קצת יותר דקות נכון התקפית הוא יתרום כנראה פחות משניהם מה אבל קצת בהגנה מה עם הסטופר ההגנתי הכי טוב של מכבי תל אביב ככה לפי דברי עופר שלח אנטוניוס, דיברי, אה, אופך שלך, אנטוניוס אה, קליבלנד שלא תורם יותר מדי בינתיים למכבי תל אביב דווקא בין השלוש האלה שאני רואה אותם עכשיו אז וווב יש לו תמיד את השתי צ'קות במשחק איזה שתי שתי שעות. הגנה לא רעה קומסי קומסה קליבלנד נותן לך מדי פעם איזה משחק של 15 איזה פעם אחת היה כזה קצת הגנה קצת התק בריברו? וגם חסיאל ריברו נתן לך משחק שתיים טובים גם אתמול היה לו רגעים לא רעים, אבל גם אתה יודע זה כזה דיברנו על זה קודם כל נגיד. היה את, היה את פעל. מה, ריברו קשה לו אמרנו המשחק היחידי שהוא היה טוב זה הוא שיחק מול גבוהה שלנו שלא היו לה גבוהים נכון פה בא השחקן שהוא סנטר ועל אף שמילוטינוב לא שיחק שהוא הסנטר הפותח של אולימפיאקו. נכון. ראית? הוא לא הצליח להסתדר עם פעל, הרבה לא מצליחים, אבל ברגע שהוא לא מצליח, ניבו יכול לתת יותר גוף לפ... לפעל, אבל מצד שני, מצד שני הבן אדם לא מצליח לקלוע ממטר, הוא קצת, אה, הוא אמנם סנטר אבל הוא נגרד mm -hmm. כזה, הוא קצת נגר, אין מה לעשות. בן אדם עם גודל כמו שלו ואתלטיות אם הוא היה גם יודע אם היה לו יד קצת יותר רכה הוא לא היה מגיע בין. למכבי והוא מגיע לקבוצה הרבה יותר טובה. די, אני לא יכול עם המשפטים האלה אבל זו האמת, מה לעשות חסר לו. שמע או... הוא שחקן לב ונשמה ויש לו הגנה טובה וגם העונשין הוא חייב להשתפר זה בלתי נסבל לראות את זה בש... את המשחק זה אבל בלתי לא נסבל. אבל עונשין על... אין מה לעשות אתה לא יכול לעשות עם עונשין. אתה יודע כמה שחקנים יש שלא מסוגלים לקלוע. באמון, אה, שקיל כל... אוניל שחקן ענק, לא היה... מח... כל... שם מלא נקודות על הכאונות. פעם שהוא בא לעונשין לא הוא מחטיא את הראשון. אין מה לעשות, עונשין זה... בעקביות, הראשון, הראשון הוא מחטיא, השני הוא קולע. אונש, תמיד. עונשין אני לא שופט, כי זה באמת, יש המון שחקנים שהם לא פוגעים, במיוחד הגבוהים. אבל אולימפיאקוס גם, אמרת לורנזו, יכול לתת קרדיט לווקאפ, שהוא גארד מהשומרים הטובים שיש ביורוליג. הוא באמת נתן לו שם, לא נתן לו לנשום. וגם במעט שהיה ללורנזו הוא החטיא, מכב ברבע האחרון או יחד עם הרבע השלישי 17 לגמרי. שלשות. בתוכם ותראית, לורנזו שש פעמים לבד ולבד כמה החטאות ועדיין היית קרוב ריבאונד התקפה נכון? אחד מזה נכון? שברד זייקיס החטיא מהעונשין ולקח את הריבאונד זה המקום שיכולת להפתיע ולקחת את המשחק הזה על אף שאולימפיאקוס לטעמי קבוצה טובה יותר ממכבי יש לה שחקנים יותר טובים למי נפרגן במכבי? במשחק הזה רומן סורקין סורקין שחזר לחיים. חזר לחיים. אמרנו, שעה גם גדולה. הוא היה חלש מאוד במשחקים הראשונים, הפעם הוא בא למשחק, הוא כן הצליח לעומת זאת להתמודד עם פעל. נכון, הוא היה טוב, פעמיים קצת לו בעבירה על פעל. הוא כן הצליח, תמיר בלאט אמרנו בצד ההתקפי, עשה נקודות, אסיסטים, נראה טוב, אבל אם לורנזו לא מביא את הנקודות ובולדווין לא משחק, מי יביא לך, וקולסון שהיה הכי יציב, קולסון ולורנזו כל אחד חמש נקודות, אי אפשר לשחק ככה. אולימפיאקוס קבוצת הגנה טובה תמיד לאורך שנים כן, היא קבוצת הגנה טובה, כן אבל ההחטאות היו אתה יודע לבד, לבד. ודווקא במשחק הזה שהם היו חלשים והיו חסרים גם את מילוטינוב, גם את גם וויליאמס גוס שם נפצע בהתחלה וגם אלק פיטרס שהוא השחקן הכי בולט שלהם חמש עבירות מאוד מוקדם, יצא מהר בחמש עבירות, וגם מקיסיק אגב שגם פצוע מתחילת העונה, עם כל זאת עדיין לא הצלחת לנצח את אולימפיאקוס חבל זה פספוס. אבל זה משחק שהוא אתה יודע לפה לפה זה לא היה כזה ברור שמכבי התנצח. מה יהיה ביום חמישי פנר בא אחרי שהושפלה אתמול נגד הכוכב האדום. וואו 31 הפרש הם קיבלו מהכוכב. רוצה לדבר קצת על הסגל של הכוכב? אני רוצה כי אני מאוד אוהב את הכוכב. אוקיי אז נדוביץ' וכל חברה. לא בגלל ברק בכר. נדוביץ', נדוביץ', תאודושיץ', תן לי עוד כמה שמות ככה מעניינים. הגרדים, אני מאוד אוהב את הסריית גרדים הזו של הכוכב. מילוש חזר לחיים אחרי שתי עונות בווירטוס, פתאום הוא חזר לחי... הוא בן 36 או 7, אסירות, פתאום הוא קולע גם שלשות, שלשות זה לא היה הצד הכי <אז> חזק יכול. שלו, נותן צ'אקות, אבל הרי את משחק הזאת, זה... זה המתנה שהוא קיבל, אין, אין כמעט שחקנים כאלה. גם כמה שתגיד לי על קמפסו וצ'אצ'ו, עדיין בעיניי תיאודושית, <אז> אין עליו. הוא המוח הכי אין גדול אין עליו. ש... אין ש... עליו. ש... שאני לפחות הייתי. אז אה... בוא נדבר עליו עליו את כמה ראיתי, חוץ, חוץ ממנו, ניפייר שבא ממילאנו עונה רעה מאוד שנה שעברה במילאנו אבל הוא שחקן ברמה יופי של צריך גם, צריך להכוון גם למיטרוביץ', יופי של שחקן, גם בא משום מקום, למה רץ להם קצת לקראת הסוף אבל היה לו משחק אבל מצוין, אבל הוא החזיק אותם במשחק עם ברצלונה, במשחק עם אתה ברצלונה נכון, הם הפסידו הוא היה מצוין, איך הוא היה אתמול שהיה לו משחק לא טוב נגד ברצלונה, בולנבוי, תאודושיץ', נדוביץ', שמע יש להם שחקנים מצוינים אני רואה את הכוכב כקבוצה בוודאות מבחינתי בשמיניה זה קבוצה שווה שמיניה. כן? כן, כן זה הרבה שחקנים טובים השקיעו המון כסף. בוא נדבר על המושלמת. אבל פנר אגב שאתה אומר הם באים אחרי המכה הזאת. פנר בא נגד מכבי. פנר עוד פעם היא קבוצה שכרגע היא בצמרת אבל חסר להם משהו. איזה קבוצה שפעם יכולה לנצח את ברצלונה. ואחר כך לקבל 30 הפרש מהכוכב האדום. לא מתאים. לא מתאים. בוא נראה מה היית עושה נגד מכבי, זה משחק בין שתי קבוצות פחות או יותר באותו... באותה נקודת באות... זמן. באותה רמה גם לדעתך? מבחינת סגל לא, פנרבחת של קבוצה טובה יותר על הנייר, מבחינת הסטטוס הנוכחי, באותה מידה, יכולה להפסיד את זאת, לנצח את זאת, אבל הפוטנציאל קיים שם. וים אוקיי. הדר. <laughs> וים הדר, שלא היה מספיק טוב אתמול. כן, מכבי מארחת, אגב, את המשחק כביכול. גם זה בבלגרד, נכון. היא החליפה את הביתיות עם uh, פנרבכצ'ה, בגלל טורקיה עכשיו, זה קצת בעייתי. וגם uh, פנרבכצ'ה כבר אמרו, נעשה לילה לבן, נשאר שם עוד כמה כן, ימים. כן, מה, מה רע? מה עם המושלמת? ריאל מדריד. היה, ולנסיה הייתה מאוד <כמעט>, קרובה להפתיע <כמעט. אותה. הכי קרובה עד כה להפתיע אותה. אבל בסוף, קמפסו, עוד אסיסט, עוד עונשין, מנצח להם את המשחק, ריאל מושלמת, 17-0 עד עכשיו אף אחת גם לא תעצור אותה עד הסוף. למה אתה אומר את אבל תשים ווינה. למה אתה אומר את זה? אף קבוצה לא ברמה שלה לדעתי. מה הכוונה? מה? עכשיו? ספר לי על הכוונה. רגע, אני עוצר את גם צסקה פעם הייתה מלצחת את כל העונה, מגיעה לפיידל פורום, פסידה משחק אחד והולכת הביתה. אבל ראית מה ההבדל שנה שעברה הוכיחו לך שיש פה גם ווינריות. נכון. בניגוד לצסקה. אבל דווקא אני אומר, יש גם אופי. קבוצה שמנצחת ככה כל כך בקלות, היא צריכה קצת... יהיו לה מעידות, אבל זה סגל אנחנו נחזור ונגיד זה סגל מושלם. זה סגל מושלם לנצח כל העונה ולהגיע לחצי גמר ולהפסיד. בגלל זה, זה אמרתם מלא ווינר על זה אתה יודע מראש היא לא בפיינל 4 ולא בגמר תזכור. לא לא היא לא, תהיה. היא תהיה. היא תהיה. אני אמרתי לך כמו שאמרתי לך בתחילת העונה ריאל מדריד ברצלונה ועדיין אני חושב שאולימפיאקוס זה הרביעייה שיהיו בפיינל 4. יצטרף אליהם זה יכול להיות פנרבכצ'ה זה יכול להיות מונאקו אינשאללה גם הקאבי. נכון אבל לא נראה. אגב מונאקו הפסידה לאנדולו. אתמול גם נכון, משחק גדול של ארקין 25 נקודות. אנדולו גם קבוצה עם פוטנציאל mm. אגב יש דיבורים שאולי מיציץ' יחזור לאנדולו לא הולך לו בNBA הוא לא מקבל שם דקות. אומרים שהוא לא פוגע שם בכלל יש מצב שיחזור ליורוליג ואפילו בזנקוב יש דיבורים כבר שהוא לא יחזור ליורוליג כי גם הוא לא פוגע בסקרמנטו. מי שטוב ביורוליג. זה לא אומר שהוא טוב בNBA נכון, בסופו ברוך, של דבר. נכון, ברור, ברור. הסגנון שאלה. משחק הוא שונה. אם אתה רגיל לעשות הגנה ולשחק אחרת, אתה בא לשם run and בלאגן, כולם קוליבים, אתה לא אתלט מטורף. קשה לך לשחק בNBA. הנה, תראה קשה. דוגמה את השחקן כרגע הכי טוב באירופה, קמפסו, בעיניי. נכון. בעיני. נכון, נכון לא יודע אם הכי טוב באירופה, אבל כן, אחד הטובים. תראו אותו בNBA. אבל גם תיקח את השחקן שאתה הכי אוהב, מילוש, הוא עשה משהו ב-NBA לא, הוא היה אמנם רק שנה אחת וחזר. נכון. כי זה סגנון אחר, נכון. אתה, הוא לא אתלט, הוא לא מסוגל להטביע אפילו, אלא אתה לא יכול להגיע ל-NBA. טוב, לוי לוחץ עליי. זהו? אה... רמנ... מה רמנ... הפורמולה? אה רמנ... לא, אין פורמולה. רמזתי רמנ... הפר... לכם לפני רגע ולא הבנתם את זה. מה לא, אמרת? נא... שאמרתי, זה שאתה אומר לשים ווינר זה אומר שהיא לא, לא מגיעה לשום מקום. אה, זה היה רמז? כן. Okay. אה, טוב, אני אדע לאבא. חייב להגיד שזה רמז מוזר. <laughs> רמז מאוד עבזת. לא, כאילו הרמז זה ההימורים, זה ההימור, זה הסוף. אה, אוקיי. ליגות אירופה, אנחנו נתחיל בפריימר ליג בגלל המשחק הגדול. בפריימר ליג אתה מתחיל ולא עם הגול המטורף של די מרקו? לא, לא, חכה, חכה, תן לנו את הארבעה. סתם, אני רוצה להדליקות טובה עכשיו, לא מדברים על איטליה, כן? סיכמנו בחוץ, הוא לא יודע. סיטי שחקה נגד... מה אתה אומר? סיטי שחקה נגד צ'לסי. שיחקה נגד צ'לסי שתי הקבוצות שיחקו ונתנו את השואו הכי טוב שהיה פה השנה בים. היה משחק גדול וסטרלינג שוב כבש. בסדר אז מה עם פעם שעברה גם ארבע ארבע מטריף. מה מפה לשם. איזה קור רוח של כל פארלמר אתה יודע ששחקן שעבר מ לצ'לסי. מ-CT לצ'לסי. פועט פנדל בדקה ה-94. אתה יודע זה קור רוח אתה צריך להיות. יופי של שחקן. אחד השחקנים האנגלים אתה יודע. כאילו בלינג הוא השחקן הכי גדול היום ברור, באנגליה ברור ואחרי זה זה קיין לצורך העניין נכון ואז אתה יודע כל מיני פודדן סאקה ראשפורד כאלה לדעתי הוא, הוא כבר יכול להיות הטופ שלוש. כאילו ברמת פוטנציאל לא, ברמת פוטנציאל נכון אבל זה עוד קצת מוקדם אבל הוא יופי של לשחק נכון תאמין אפילו אני ראיתי חצי שעה מהמשחק הזה זה חצי שעה יותר מכל השנתיים האחרונות שראיתי פרמייר. אבל רגע זה היה חצי שעה של הגולים או חצי שעה בלי הגולים? של הסוף. של הסוף. תמיד היה שם גולים. כאילו היה לא היה דקות. שמונה שערים זה בממוצע כמעט כל עשר דקות שעה. היה היה באמצע בלוק כולל 15 דקות מחצית ששם הוא לא היה. לא לא אני ראיתי את הסוף. נהניתי. לשם שינוי נהניתי מהפרמיירי. כן, כי זה לא היה כדורגל אנגלי קלאסי, זה היה הכדורגל ה... זה היה גרמניה כזה, בונדסליגה. בדיוק, זה היה run and play. מה עוד היה לנו בפרמיירי? טוטנאמאג המסד שני רצוף, האוויר ירד ואצל ארי קיין עלה. מה זה עלה? מה זה עלה? בדקה 90 הוא לא מפסיק לכבוש. שמע, אני חושב שהוא איך הגענו לגרמניה? אנחנו תכף נצא, תכף אנחנו נגיע גם לגרמניה, אבל אני חושב שארי קיין...

אבל סוד... כרגע לדעתי יש לו יותר שערים בתקופת הזמן. אה, בתקופת ב... הזמן. כן, כן, זה, כן, זה, זה בוודאות. יש לו גם uh, מהלנד ב, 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 uh, באותה תקופה uh, בדורנד. מה דודנד. עוד אתה רוצה לדבר איתי בפרמייר ליג? Uh, uh, ליברפול uh, ניצחה אבל היא לא מעניינת. למה? Uh, היא uh, מקום שם, אני, לא. שני, לא? לא? היא קבוצה שלא מעניינת. שלישי או שני? שני, שני יחד עם ארסנל, ההיקף שערים יותר טוב. ארסנל גם ניצחה. ארסנל ניצחה. שלוש אחת אם אני לא טועה, אני חושב. שלוש או כן זהו, כאילו, אתה יודע בקושי 1-0 בק... וגם זה טוב בימינו שהיא מנצחת והיא מקום חמישי עוד מעט את תנח גם ילך הביתה אל תדאג אבל... מנצ'סטר תעשה לו תנח אני, אני לא, לא מבין אבל... אבל מה צריך לקרות בשביל שהוא ילך אני לא מבין את הגיבוי הזה שהוא מקבל. באמת זה מוגזם אני לא זוכר שראיתי דבר כזה קבוצה היא כזו גדולה מועדון כזה גדול. למה מה, לא ראית את מתרסק פה... ארסנל עם ארסן ונגר כל כך הרבה שנים של כישלון. אבל ארסן ונגר זה משהו אחר הוא איבי דאבל הוא עשה דברים אז אולי גם ממנו מצפים שזה יקרה עוד שנה או שנתיים עוד שלוש יכול להיות אבל מה קודם כל אתה מג'ט מנצ'סטר לארסנל. זה לא אותה לא רמה אני... בכלל של, של מועדון עם יודע. כל הכבוד אולי לשנים האחרונות בשנות האלפיים של ארסנל זה לא קנה נכון. מידה בכלל. אולי שאותו אותו מועדון. אולי פרגוסון יושב ב... ביציע שם בתיאטרון החלומות ואומר לה נא לה תנו לו ש... צ'אנס פרג... אולי הוא עוד יהיה כמוני. פרגוסון הוא זה שקובע ש... ש... שם לדעתי את העניין הזה. מה <אז> כי... כמו יוסי בניון ואלון חזן? יותר גרוע. <laughs> כי, כי הוא, זה ש, הוא זה שהביא את מויס ורצה את, גם את מוריניו בזמנו ודחף את סולש כאילו לא, אתה יודע הוא מישהו דוחף את זה והם מאמינים בתנ״ך אבל לדעתי זה זה עניין של זמן אתה יודע, מחכים לאיזה מאמן שיפוטר כזה, מה יקרה? כזה שרון לי, מימר של אירופה. אבל רגע יותר מהפסד לקופנהגן זה זה לא מספיק כאילו מה יכול יותר גרוע מזה מהפסד לקופנהגן. אז אם אחרי הפסד לקופנהגן. הוא לא הלך כנראה שהוא לא הולך ללכת זה מה שאני אומר זה גיבוי מטורף זה מה שאני אומר זה לא יאמן כאילו אין דברים כאלה איטליה הנה דה מרקו מה עשתה אינטר ניצחה ודה מרקו גול כמו שאמר מחצי מגרש וואו. אתה יודע ראיתי איפשהו שראינו את איוונר שהוא ידוע בתור פרשן איטלקי מאוד אוהב את האיטלקים אבל לא אז פחות תומר קשטה אני חושב פרשן איטלקי לא. פרשן פרשן איטלקי הוא בטוח לא אז זה מה שיש מוטי ואני סיפר שהוא שחק בנתניה אז גם היה לו כזה שהכדור היה על הקו והוא בעט. בעט ואז כשמאיר איינשטיין זיכרונו לברכה שאל אותו בחיית מוטי ניסית להרים או לבוא ליבות או להרים. אז הוא אמר אני בן אדם ישר אמרתי לו ניסיתי להרים ולא לבעוט גם אבל... הוא אגב ניסה להרים גם דימרקו ניסה להרים אבל הוא אמר שהוא ניסה לבעוט אז הוא שקרן <קרק> כי מי שראה את המשחק ראה את הזווית ובכלל שהוא לא הסתכל על הזה זה היה נראה כאילו הוא הרים אבל <אז> בסופו של דבר 2-0 אינטר עדיין ראשונה יציבה חזקה ויובנטוס קרובה אליה מאוד. היחידה שעדיין צמדת אליה. מילן אה, מובילה 2-0 במחצית תגיד לי מה עם מילן שלך מה זה? בסביבה ב-2-2 מאמן כושל. מאמן כושל זהו. לדעתי עם פיגורה אחרת על אקדם. בדרבי באולימפיקו 0-0 משמים כמו שחשבתי. ועימה בי ללא כבש. 0-0. מה נותר? מה קורה בספרד? אבל רגע יש חדשות סוף סוף מה שחשבנו בתחילת השנה מה שאני חשבתי קרה הנה רודי גרסיה פוטר מנפולי וולטר מצארי חזר. עשינו 1-0 לאמפולי וולטר מצארי ואיך קראו לו למאמן השני עם הסיגריה. זה לדעתי עוד ש... סארי. אה, נו. וולטר מצארי וסארי לדעתי זה אותו בן אדם כל הזמן פשוט זה השרון מימר של איטליה כל פעם בקבוצות אחרות זה וולטר מסארי תגיד לי כמה פעמים אתה מזכיר את שרון מימר פה. אני מתגעגע. זה נתגעגע השריף כבר בכמות הסקורים שלו. נתגעגע לכדורגל הישראלי. זה... אז יש מאמן חדש לנפולי אבל היא רחוקה מאוד מהפסגה. נראית רמה. עשר נקודות מקום 12. שמע היה פה שנתיים של... בסדר, לקחו אליפות, אפשר לנו עכשיו עשר שנים. אפשר להגיד שעושים הרבה משחקים לא משחק, אז זה נכון. עד לא, עד העונה שעברה של אינטר, הקבוצה הזאת הייתה חלשה. הבלוף מתפוצץ. כבר לא צריכה להיות. למרות שהוא יופי של שחקן עדיין, אבל זה, אתה יודע, פחות. העונה של נפולי שנה שעברה הייתה מטורפת, כמו העונה של מילן שנה לפני זה. אין קבוצה אחת דומיננטית כמו יובה שהייתה. והיום אינטר שבונה את עצמה נכון ועושה את זה טוב והיא כרגע באמת אני לא רואה איך אני שמח שהוא מדבר ככה על אינטר מה קורה בספרד ג'ירונה עושה מהפך יש ג'ירונה עוד מהפך וואו וכדורגל נהדר. אתה יודע שזה קבוצה בבעלות של מנצ'סטר סיטי. ג'ירונה? כן, היא בתוך בתוך הגרופ הזה של מנצ'סטר סיטי. יש כבר דיבורים על זה שאם הם הגיעו ליגת אלופות האם שתי קבוצות כאלה יכולות להיות באותו מפעל. אז אני אגיד לך שכן. למה מה איך זלזבורג ולייפציג? יש משהו במה אתה אומר אולי לא באותו בית אני לא יודע אני לא אני לא אני לא שמעת את הדיבורים האלה אני מנחש כן אבל זה דיבורי סרק כי ג'ירון דעתי לא ציין בטופ 4. למה למה מה הם כבר מה מה הם אבל הפארק גדול כבר בסדר אבל עדיין אתה יודע זה אנחנו ב.. אבל רגע לא בסיבוב ראשון של העונה. מי הרביעית? ריאל ברצלון, אתלטיקו מישהי צריכה להיות רביעית ג'ירונה כרגע בגדול מעל האחרות אם אני לוקח את סוסיידד בלבאו כל אלה שמתחת ולדעתי גם הפער הוא מאוד גדול תכף יגמרו המשחקים של ה.. של ליגת אלופות וליגה אירופאית וקונפרנס ואז כל הבטיסיות, ה.. בטיסיות סביליה סביליה קרוב יותר לרדת ליגה לא אבל ג'ירונה יש אופי של שחקנים נכון אמרנו שני האוקראינים שלהם לא שני הבלמים שלהם. בלינד אם אני לא טועה? דיילי בלינד. וגם אריק גרסיה? אריק. אריק גרסיה? מה זה זכרים שסיקרו ברצלרונה? בסיטי? אריק. אריק שלך. אריק ובנץ. אריק גרסיה, אריק גרסיה. ריאל לביסה את ולנסיה? רודריגו, ויניסיוס, אלה שני האלה מדהימים. ולנסיה זה כמו הפועל פתח תקווה אצלנו. הייתה קבוצה גדולה אי שם לפני כמה שנים. ומאז כלום ושום דבר. מאז עורבה. בלי בלינגאם אפילו הם עשו את זה ולבנדובסקי חזר לכבול שהיה טובה צמד ברצלונה ניצחה תלווה שתיים אחת, בקושי אחת אפס לפני הכל בקושי בקטנה נהייתה אתלטיקו מדריד איזה קבוצה היא נהייתה לא יאמן. כדורגל רע של צ'אבי אלוהים איזה כדורגל רע וגם אתלטיקו ניצחה. אתה יודע בטעות ניצחונות מגרדים שתיים אחת, אחת אפס, זה לא לא בסוף לוקחים אליפות מדברים כאלה. לא בסדר אין שום בעיה כדורגל רע. גרמניה. גרמניה, לברקוזן עדיין ראשונה, All the way, אמרנו פעם שעברה ג'רונה לברקוזן וניס, אז ניס ירד, סיימה ב 0 0 עם מונפליה, במונפליה, פריז ניצחה, הם לא מפסיק לכבוש, שלושה, לא מפסיק להפקיע, עכשיו היא בפסגה, עכשיו היא בפסגה, גם עונקוסטה תיקו, גם עונקוסטה תיקו, בכלל הליגה הצרפתית, גם קראתי את תיאר אינרי השבוע, הוא אמר, קראת את תיאר אינרי? קראתי אותו, קראתי את מה שהוא אמר, כן, שהכדורגל הוא עכשיו המאמן של הנבחרת האולימפית של עד גיל 21. הוא אמר איך ה... הוא, הוא לכלך על הליגה הצרפתית, הוא אומר, לא יכול להיות שבפרמייר ליג משחק מסתיים ב 4-4 ופה עשרה משחקים או תשעה משחקים בליגה הצרפתית בכל המחזור 12 שערים. כלומר, לא יכול להיות כל המשחקים מסתיימים ב 0-0, 1-0. כדורגל רע בצרפת, אין כדורגל, זה הליגה הכי ה... גרועה. אי אפשר לראות את המשחקים שם באמת אחלה ליגת העל. עכשיו בואו נראות ליגה לאומית. לא ליגה לאומית זה כמו בונדסליגה. שם זה מבול גולים או לפעמים בליגת העל אתה מסיים מחזור. אז אם כבר בונדסליגה שוב אז... רגע וצריך גם להזכיר שמזל טוב לפאביו גרוסו. ליאון ניצחה עדיין מקום אחרון. אבל ראשון. שהייתה בעשרה שחקנים כל המשחק. גם זה בקושי צריכו לנצח. אולי זה התחלה של משהו בליון. התחלה של משהו חדש. התחלה של הסוף. בגרמניה אמרת לברקוזן ממשיכה לא הולכת הטבלה ומי השלישית בטבלה? שטוטגארד. יפה. למה היא ניצחה אגב אתה יודע? ניצחה את דורטמון, ניצחה את דורטמון, ניצחה את דורטמון, אז מהפך. נכון. שני המשחקים הקודמים היא לא ניצחה, למה? כי סרו גירסי החלוץ שלהם לא שיחק, עכשיו הוא חזר, קו השתלת ניצחון 15 שערים יש לו, הוא שני לקיין. הוא שני לקיין, הוא היה עד לא מזמן ראשון, אבל כן, הוא התחיל את העונה איפשהו, שהוא במחזור 20, הוא כבר עבר אותו ב-20. אתה רואה מה זה שחקן אחד שהוא נמצא, זה כמו, אגב אולי כמו אוסימן כזה, שאמרנו בנאפולי, שחקן אחד. משמעותי בסופו של דבר כובש לך 15 שערים לא משחק שני משחקים אתה מרגיש ישר את ההשפעה. נכון עונה בשבוע אחד מסיים את העונה שתיים הבדל מביירן מפסידה 4-0 לביירן. לא יודע למה. שמונה הבדל. אתה יודע מה יקרה פתאום חורף לא בדיוק פגעת חורף דורטמונד פתאום מוצא את עצמה בצמרת פער 10 נקודות על ביירן ובזמן האחרון מפסידה אותו לביירן. 6-0. בדיוק. דקה 40. טוב אתה רוצה לתת לנו כמה תופינים מה... מהנכר כל חברנו אגב היה משחק גדול באזרבייג'אן תכף הוא יגיד לך. נכון. תביא אני עושה לך טיזר. אז אני יודע על מה הוא הולך לדבר. על מה? על רועי קהת עם צמד. לא צמד אחד. אחד. אבל את מי הוא ניצח הוא יגיד לך תכף. את ההוא שאין לומר את שמו הוולדרמורט של הכדורגל הישראלי. הוא גם עוקב אחרי הליגיונרים אה? זה היה טוב. טוב אנחנו יכולים להתחיל. כי הוא זומן לנבחרת שאין לומר את שמה. רגע יש לי שאלה לפני כן. אתה הולך לעשות לנו עוד פעם מסע פינג פונג או ש תעקבו. שגיב אה, יחזקאל אה, לפני הפציעה ורמזי ספורי אה, פתחו בניצחון המרשים של אנטלייספור 4-0 על אנקרה גוטשו. אה, יחזקאל כבש. זה בפרסית עשית לא בטורקית. בסדר. זה לא, זה, מה ההבדל? פרס, טורקיה. <laughs> מה ההבדל? זה נבלה וזה טריפה. וזה נכון. אה, יונס מלאדה. נכנס בדקה ה-83 בניצחון מחלן 1-0 וחיפשת ניצחון. אחרי. רועי קהט פתח וכבש בניצחון סונגייט 2-1 על נפצ'י בקו, ששם משחקים לא נגיד את שמם לא נגיד לא רק אחד אתה לא אומר את נגיד כנס סייף שהוא עם אזרחות אמריקאית ואתה ג'אבר עם אזרחות פלסטינאית אתה ג'אבר אתה ג'אבר עכשיו אנחנו בוריס קליימן פתח יוון בתי כוחה של פאז' נגד אופי כריתים של דן גלאזר שלא היה בסגל זיו מורגן פתח בשלוש שלוש. יפה, יפה, הוא עושה זה, את זה טוב, סימולטני. זה כמו מוזיקה תוך כדי... זה, זה, יפה, יפה. שפת, שפת הסימנים בדיבור. שלוש שלוש, קלוש. הכוכב של ברק, בכר עשו מהפך סרביה. וניצחו בקושי 2-1 וניצלו ממבוכה גדולה, כמובן בלי עמרי גלאזר שהגיע לנבחרת לקחת הרבה כדורים ולהפסיד לקוסובו. <laughs> <laughs> מתן בלדקסה נכנס בתוספת Austria. הזמן בתיקו 0 של אוסטריה, והנה עם זלצבורג של גלוך ללא גלוך. גלעד אברמוב והוא שם החלל, בקבוצתם גם הלאה. <laughs> שהפסידו 1-0 למול... למוליכה, כן אבירן, מי המוליכה? ג'ירה. יפה מאוד. ומי שנייה? קרבח. קרבח, נושפת. נושפת בעורפה. ו... והקבוצה של רולי כהלת שלישית. אז אם כבר רצית, אז ניר ברדיה פתח, ידין לוגסי נכנס במחצית בהפסד סומגייט לקרבח שנושפת בעורפה של המוליכה, כן אבירן, מי? ג'ירה. יפה. וזה היה באזרבייג'אן. עדיין. <עדיין> יגאל בקר פתח בהפסד זקקיו 2-1. זה ביוון? איפה אנחנו? קפריסין. אליאל פרץ נכנס בדקה 74 בהפסד אפולון ללארנקה, גם זה קורה בקפריסין. לארנקה אגב, הקבוצה החדשה של רן בן שמעון. זה עוד ליגיונר, עוד לגיונר, כן. דיברה סנטחו פתח בניצחון פרטיזן 2-1 שלא מפסיקה לנצח ועדיין שומרת על פער של 6 הבדל מהכוכב. גיא חדידה נכנס בדקה ה-50 והפסד אודסה 3-2 ואלה היו הליגיו נרים. רגע רק נגיד ונחדד שרן בן שמעון שהוא מאמן בליגת העל הוא ליגיונר קפריסאי. הוא יותר מאמן שם מאשר בישראל. נכון, אם אין קבוצה או שתיים אתה נבחרת שם. שלוש קבוצות לדעתי ואתה נבחרת. אם אין לא מעט תוסיף אותו בבקשה לליגיונר אני אוהב את רן בן שמעון. כן, למשנה שעברה היה שם את טלטמן היה יותר... מה הוא יכבוש? לא, יכבוש בטוח. אולי יכבוש את קפריסא אתה ג'ווה. לא, הוא מזכיר בגלל גלאזר, הוא יגיד לך, לא בגלל בכר, לא בגלל המאמן. למה? אנחנו נזכיר את רמא שמונה. אבל יפה, רגע, אתה רוצה לאמץ את הקטע הזה של אבי זורק לך את המדינה באמצע? קודם כל יפה, אבל... אבל היה לי באסה, כי הוא אמר בלטקסה, ואמרתי אוסטריה, אבל הוא אמר אוסטריה וינה, אתה מבין באיזה? זה נכון. יפה. וזיו מורגן פותח בקלוש, יפה, לא? מקריית שמונה. מי היה מאמין? קלוש קבוצת צמרת. בוודאי, רומניה. סיכוי קלוש. סיכוי קלוש שלהם לקחת אליפות. יפה. טוב עכשיו אנחנו עוברים לפינה של אווירן. אי מו רים ארבע מחמש שוב אף אחד לא לקח ארוחה עם פטריות מעל. לא לא, לא, לא. לא, לא. לקחו לא. לקחו השבוע... מרק בקושי. השבוע נשים ריבת בצל מעל. ארבע מחמש רק ישראל חירב לך פגמה לי במאזן המושלם עכשיו אני איתך בשוויון בפסגת הטבלה חביבי דרך אגב ציפור לחשה לי שהשבוע אכלת בורגרים עם קרונביף מעל איך היה איך היה תענוגלו אכלתי המבורגר כפול עם קרונביף. קורנביף וואו קורנביף זה נהדר אני גיליתי את זה רק לפני כמה חודשים באמת ומאז שהוא מגיע הוא לא מוכן לאכול בלי. כן אני לך בא לך. אני אומר קודם כל שים את הקורנביף אחר כך דבר איתי על הבורגר אני שמעתי שהוא משלם מחיר מלא פלוס טיפ. באמת שכן אין, אין הנחות, הנחות לסלפס בבורגרים. <laughs> <laughs> טוב אתה <טוב>, רוצים... רוצה <laughs> את המשחקים? אני יש לי את המשחקים. יש לך אותם מול עיניך? אנחנו נתחיל עם יורוליג, ואז uh, נקפוץ. לביא פה לא לישון אגב, אתה צריך להמר. ביום חמישי בשעה תשע וחמישה מכבי מערכת בבלגרד את פנר בכצ'ה. איזה משעה מוזרה תשע וחמישה. זה לא יכול, או תשע תשע ו... למה זה... כן זה חמישה כאילו שלא יהיה אותו משחק באותה שעה. לא, כי יהיה הבוקות בטח אז הם כמו בדרבי שהם מקדימים רוצים להגיד סתם מכבי תל אביב אחת. מכבי תל אביב אחת. המוח. אני אלך פה עם פנר מנצחת. אז אני אלך עם לביא מכבי אחת. עוד משחק ביום חמישי מאוד מרתק מילאנו נגד הנדולו. רגע הוא אמר פנר אחת. פנר שתיים הוא מתכוון. הוא אמר אחת אבל הוא ביום חמישי שעוד משחק ביורו ליג מילאנו נגד הנדולו זה קורה בשעה תשע וחצי שעה יותר נוחה. יותר עגולה. ויותר עגולה. לביא. בוא נלך עם מילאנו אני יודע אני לא מבין. מילאנו אחת. אין לי מושג על מה קורה פה. אין לי מושג על מה אתה מדבר. עמוך. אני לא בוגד בלארקין, הנדולו מנצחת. אני איתך נדו לא מנצחת. שישי יש לנו פולין נגד צ'כיה משחק על הקופה לא על כל הקופה על הקופה על רוב הקופה זה יהיה משחק בין לבנדובסקי לבין ברק של צ'כיה אח שלך לא. רמשיקות בצ'כיה או לא בצ'כיה לא זה סלובקי. אני הולך עם הפולנים לדעתי לבנדובסקי חזר לכושר וייתן אחת. אחת. הלכתי רק עם אחת עד עכשיו. הם כל האיקסים. הם כל האיקסים? כן. Uh, אני עם לביא, פולין, אחת. יפה. אין גיוון עדיין. Uh, שבת עוד משחק אחד, ארמניה נגד ווילס, גם משחק uh, חשוב לשתי הקבוצות. Uh, פחות לארמניה, יותר לווילס, לביא. בגלל שזה לא חשוב. זה לה... מתחיל בשעה ארבע אחר הצהריים. נכון, כי... שעה נוחה לראות כדורגל. כי ארמניה, אתה יודע, זה שם בטיזינבי, אז uh, צריך להתאים את זה, לש... שיהיה תשע בערב, סתם, אין מושג באמת למה זה מוקדם. Uh, אני הולך עם האיקס.

אין סיכוי, איקס, איקס, לא כשאני לא פטריוט פשוט אני לא רואה את זה קורה. מוח. איך עם ההיגיון או עם הפטריוט, ואיך עם הפטריוט, ישראל אחת. ישראל אחת גם, כמוך, גם זה בגלל שאתה פטריוט? בוודאי. לא, זה בגלל שהוא רוצה פטריות. אני לא אוהב פטריות, אני רואה פטריות. אגב, הוא לא אוכל פטריות, כן. וגם את הריבת בצל שהוא אמר גם את זה הוא לא אוכל. אתה רוצה לספר כמה דברים? כן, אה, שלחו, לנו, או... שלחו לנו את הימורי התפריט שלכם הראשון שיעבור את אחד מאיתנו יזכה במנה מתוך התפריט של בורגרי בסר בני ברק מסלת הבית שלנו אחלה מסעדה פעם כמובן כמו שאמרת לא זכו ארבעה שלושה לא תפסו לא עוברים אז ארבעה בכלל אין מה לדבר זה למרות שאני ראיתי שהיה מישהו קרוב עם שלושה פעם. אז אמרתי לו תנסה שבוע הבא. פספס אתה יודע למה כי הוא היה הוא גם היה עם ישראל לא זה היה במשחק של מה זה היה? לא הוא פספס עם צ'לסי עם צ'לסי עם ארבע ארבע שם. ודרך אגב דיברנו על זה שאמרת מה מה פה שם על ישראל על הישראליות וזה אמרתי לך דווקא בצ'לסי אנחנו ניפול. אמת אני ואתה אני ואתה נבלנו את הלך לי המזל. איפה מתעדכנים אחרינו? ספר ב... לנו, אחרי רוצים לדעת. אחרי שאנחנו מעלים ברשתות שהן פייסבוק, אינסטגרם, איקס לביא עושה אה, ריפוסט. ריפוס. איפה? טיק טוק עוד פעם, אל תחפשו. אנחנו נעדכן מתי, בינתיים אין סרטונים, רק עושים איזה תמונה של כאילו אנחנו עובדים שם בחוץ. למה כאילו אנחנו עובדים? אני אחר... עבדתי בעיקר, להזכיר לך. בדיוק. אני רק מביא לך את הדף. תמשיך לקרוא. <laughs> איפה מאזינים? בספוטיפיי בעיקר, או ב... אפל פודקאסט גוגל פודקאסט או בסאונד קלאוד למגזימים מגזימים ואיפה עוד ולמהדרין מי שרוצה ממש כאילו ל.. אתה יודע אחי זה ביוטיוב גם אפשר לשמוע אותנו אבל, אבל... לא להיבעל מהחושך כן לא להיבעל יש את הלוגו תראו אותו מהר חמש שניות ואז Black. פנס כן ואז פנס זה מה יש בימינו נביא מה אנחנו מבקשים. שיהיה שלום בכל העולם סתם שיהיה שלום בכל העולם זה לא יקרה. שיבוא שלום עלינו שנמשיך את אותו קו מהשבועיים הקודמים והשלושה הקודמים שבאמת כל החטופים יחזרו. אתה יודע מה שלא יהיה עסקה החזרת חטופים אלא שצה"ל יוציא את כולם הלוואי יוציא אותם הלוואי ונראה לעולם שאנחנו חילצנו אותם ושכל מי שנמצא בעזה גם חברים שלי. וגם בצפון כולם ישמרו על עצמם אמן. ויחזרו בריאים בנפש בגוף אמן, בערך, אמן. ברכוש בהכל וכל הילדים ש... בעיקר נפש וגוף וכל הילדים שנתנו להם חוויה של פעם בחיים בהתאם לנסיבות מהעוטף שיהיו במשחק של ישראל מקווה שהם ייהנו. ו... שיביאו להם ו... הסיבה קצת לשמוח. הלוואי. יסקו לראות ניצחון. הלוואי. ושיהיה שקט יותר זה הכל. מה אנחנו עוד נגיד, תשמעו אותנו, תשמעו אותנו, תפרגנו מי אנחנו בלעדיכם. לגמרי, תשמעו גם בתקופה הזאת קצת, אתה יודע, איך אתה אומר, אסקפיזם? אסקפיזם. אסקפיזם, זה המילה? עכשיו זה כבר נהיה שגרה, אסקפיזם. כן, כן. אבל כן, אנחנו, אתה יודע, ממשיכים בשלנו, אנחנו נהנים בפינה הקטנה שלנו. מה שאמר לביא, אני רק מחזק. בוא נגיד ככה, כל היום הוא חזק אותי יש לי חילוקי דעות איתו, כן, אבל נשמור את זה למקום אחר, <coughs> ואני מקווה שמה שהוא אמר זה מה שיקרה. אז נסגור את זה כמו שסגרנו פעם שעברה. לוי, תודה רבה, היה, היה לעונג. תודה המוע. חברה היקרים. נגיד שוב, אל אל ישראל, אל אל צבא הגנה לישראל, ומי אנחנו? פורשים בסיס.